שלום לכולם, רציתי לספר על החוויה שהייתה לי בקניון עזריאלי בהוד השרון. נסעתי לשם במיוחד כדי לשמוע איך ההנגשה של רייט היר שם בקניון עזריאלי הוד השרון, ואני אספר לכם את כל החוויה שלי. אני בבוקר אמרתי אני אחפש גיא ואני הלכנו. אמרתי בוא נחפש במובי איך נוסעים מפה לשם וזהו. ופתאום באמצע היום אני אומרת רגע, אני קיבלתי דרכה מצוינת מעידן, אני יודע, הוא לימד אותי שאני יכולה לחפש ב-right here מקום מונגש, ואני יכולה דרך אפליקציה לדעת איך להגיע מאיפה שאני נמצאת למקום המונגש. אז נכנסתי ל-right here, נכנסתי לאזורים מונגשים בקרבתי, משהו כזה. חיפשתי עזריאלי הוד השרון, לחצתי על זה בקליק, ובאמת יש היה כתוב קח אותי לשם, משהו כזה. בחרתי באפליקציית מוביט, ובאמת הוא הסביר לי איך, הוא ידע כבר איפה אני נמצאת, וידע לאן אני רוצה להגיע. הוא כבר הסביר לי איך אני יכולה להגיע באוטובוס או באופניים או במה שצריך. נתן לי 3 אפשרויות איך להגיע באוטובוס. עשיתי את זה והגעתי לשם. היה ממש ממש טוב. עכשיו, הגעתי לעזריאלי, הוד השרון. ממש ממש, אני אגיד לכם, זאת הפעם הראשונה שאני מגיעה לקניון ואני צריכה להתחנן למישהו שיעזור לי. אף אחד לא עזר לי היום. הגעתי לבד לבית קפה, לשירותים, למעליות, למדרגות נאות, בכל מקום. עכשיו איזשהו שלב, הלכתי לשירותים, סגרתי את האפליקציה, שמתי את הטלפון בתיק, הלכתי לשירותים. כשיצאתי מהשירותים, לפני כן, כשפתחתי את האפליקציה בקניון, הרגשתי כאילו אני רואה יותר טוב, כאילו נוסף אור לעיניים שלי, כי אני פתאום יכולה לעשות דברים לבד, בלי עזרה. וכשיצאתי מהשירותים, האפליקציה הייתה קבועה, הטלפון היה סגור, ופתאום הרגשתי כאילו עוד פעם כיסו לי את העיניים, כאילו הרגשתי כאילו אין לי מקל שיעזור לי ללכת לחפש איפה יש איפה אין. והמקל היה ביד שלי, אבל הרגשתי כאילו משהו היה חסר לי. וזה פשוט היה right here. פשוט פשוט הרגשתי באמת, הרגשתי כאילו כיסו לי שוב את העיניים, כאילו חסר לי משהו. חשופה, זה מה שהרגשתי, חשופה. פתאום אני עוד פעם צריכה לשאול את האנשים איך ללכת, איך פה, איך שם. ואז אמרתי לעצמי, אני לא אתן לזה לקרות. הרי יש לי פה כלי שיכול לסייע לי להתנהג במרחב ללא עזרה, ללא שום עזרה. אז למה אני צריכה עוד פעם לחזור אחורה? אז עוד פעם הוצאתי את הטלפון, ועוד פעם דרכתי את האפליקציה, ועוד פעם קיבלתי מצוף שעזר לי לשחות. זהו, אז תודה רבה לרייטר. זה מגניב, זה מדהים. תודה רבה. שלח, כפתור. שלח, כפתור.